שלום, שלום לכל הצופים בפייסבוק, שלום לכל הצופים בערוץ חופרים לעומק ביוטיוב. אני עולה לשידור לאחר שעליתי שידור לפני כמה ימים, אבל פשוט קורים אירועים דרמטיים בימים האחרונים, שהרגשתי שאני חייב לעדכן. אה, אז קודם כל, תודה שאתם צופים, תעשו סאבסקרייב, תעשו לייק, תצטרפו גם לערוץ, לפודקאסט, תאזינו לפודקאסט ה-120, לחובבי ההיסטוריה שביניכם, שזה מעניין עד כמה דברים שקרו בתחילת המאה ה-20 חוזרים על עצמם עכשיו. הזכרתי פעם שעברה את ונצואלה. בכל מקרה, רציתי לדבר על שני דברים בעיקריים, ועל אחד שלא דיברתי פעם שעברה. קודם כל, המצב באיראן. המצב באיראן מידרדר מהר יותר ובאופן חמור יותר ממה שדיווחתי ממש רק לפני כמה ימים. בכמה ימים האחרונים, אירועים די דרמטיים. ישנה לפחות עיר אחת במערב עיראק, באזור הכורדי, יש כמה עשרות אלפי תושבים, שפשוט האיראנים איבדו שם שליטה, והתושבים השתלטו על העיר. זה נשמע ביג דיל, זה לא כזה ביג דיל, זאת עיר קטנה וזה באזור הכורדי, אבל שזה מעניין, כי צריך לזכור שאיראן היא סוג של אימפריה במובן של מדינה רבת לאומים, והיא שולטת בלאומים רבים, חלק אחד מהם זה הכורדים, יש גם את הלורים, שזה 6% בערך מהאוכלוסייה, שהם גם שיעים, אבל הם גם יצאו שהם תומכים בכורדים שם. הם אגב אלה שעזרו לעשות את המהפכה ב-1979. ואז הם פחות אהבו אותה. וגם בערים הגדולות מתחילים לראות הפגנות הרבה יותר משמעותיות. היום בטהרן למשל, ומכל מיני ערים רואים בין פסיביות של המשטרה, לאפילו תמיכה של המשטרה. יש תמיכה לפחות, תמיכה לא אקטיבית, אבל תמיכה לפחות פסיבית, או תמיכה בקריאות, נקרא לזה ככה. אנחנו רואים שיש יותר ויותר נפגעים והרוגים, גם מקרב המפגינים, גם לפעמים מקרב כוחות הביטחון, והמצב מידרדר מאוד במהירות. הנשיא ארצות הברית שוב פעם אמר, שאם איראן תירה במפגינים, ארצות הברית תתערב. זה במקביל לרכבת אווירית בלתי פוסקת מארצות הברית לאירופה, ומשם כנראה למזרח תיכון, כהכנה למקרה של התערבות כזאת, או להשלכות של התקפה באיראן כזאת או אחרת במעורבות ישראלית, שהמשמעות שלה תהיה שאיראן, אם איראן תרגיש שהיא בסכנה סופית, היא כמובן יש בכל הכלים שלה, כמו סגירת המיצרים, תקיפת בסיסים אמריקאים ודברים כאלה, אז ארצות הברית נערכת. אבל הדברים יכולים לצאת משליטה, כי אם הדברים ימשיכו להידרדר ככה, מתישהו לאיראן לא תהיה ברירה למשטר, והוא יצטרך לבחור או לוותר על המשטר, מה שלא סביר, או להתחיל להפעיל את הבסיס, להפעיל את משמרות המהפכה, ופשוט להתחיל לראות בצורה משמעותית במפגינים. זה קרה עד עכשיו מעט. וזה יכול לקרות כל רגע. זאת אומרת, זה תלוי כמה המצב חמור, וכמה המצב מתדרדר, אבל לדעתי הוא מתדרדר הרבה יותר ממה שנקלט בתקשורת, כי כל יום שומעים עוד פעם יש הפגנות, אבל הייתה עליית מדרגה משמעותית ביומיים האחרונים, ואני חושב עכשיו אני באמת חושב שיש סכנה משטרית משמעותית באיראן כרגע. לא חשבתי ככה לפני כמה ימים, זאת אומרת, חשבתי שיש, אבל לא מאוד משמעותית. עכשיו אני חושב שהיא משמעותית מאוד, וזה מתחבר לכל האירועים האחרים שקורים במקביל, בהקשר האיראני-ישראלי וחיזבאללה וכו'. אמרתי בפעם שעברה, ואני מזכיר, ישראל תכננה, קיבלה גם ירוק מארצות הברית כנראה, לטפל בחיזבאללה. פחות חשוב כרגע איך זה יהיה, רק אווירי או גם יבשתי, אבל עכשיו פתאום יש איזשהו שיפט, רחש בחש, שבועיים האחרונים, שאיראן אולי תהיה ראשונה. זה בא מהרבה מאוד מקומות הרחש בחש הזה. זה גם בשיח האיראני עצמו, הפומבי, שהם מזהירים את ישראל ככה וככה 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 בצורות שלא היו בעבר. זה גם בשיח הישראלי, שנתניהו בכנסת איים, שאוי ובואי אם איראן תתקוף אותנו, זאת אומרת, כאילו אנחנו חושבים שהם אולי יתקפו אותנו. וגם ברשתות, הרבה ספקולציות, נגיד את זה ככה, רואים את זה גם באתרי הימורים של פולימרקט, מי שמכיר, הרבה תזוזות חזקות. אני לא יודע כמה זה אמיתי, כמה לא. לפעמים בפולימרקט אנשים מתוך המדינות מנסים לעשות כסף, אז הם יודעים שדברים יקרו ועושים כסף. זה קרה בהמון אירועים צבאיים, כולל לצערי מתוך ישראל בעבר. מי שמכיר, אני לא ארחיב. בכל מקרה, יש הרבה אינדיקציות לפעולה באיראן קרובה יותר ממה שחשבתי, שתיקח נגיד עוד כמה חודשים.
ודיברתי פעם שעברה שהכי סביר זה שארצות הברית בכלל היא זו שתעשה תקיפות באיראן, כי השלב הבא זה שאיראן אולי תירה במפגינים וכו', אבל אני חושב שגם קורה עוד משהו, אין לי דרך לדעת אם הוא נכון, וזה שהנעלם הגדול שלי בכל הסיפור, זה שאני לא יודע מה קורה מבחינה טכנית צבאית. הרי ישראל, החשש שלה זה שאיראן תפתח נשק גרעיני, נגיד זה ברובו נפטר, אבל שתפתח יכולות טילים נגד ישראל וכו'. יכול להיות שאיראן חוששת ממכה על הטילים שלה, והיא תחשוב להשתמש בחלקם או רובם לפני, ונוצר מצב של מתיחות מאוד גדול סביב העניין הזה. יכול להיות שישראל מרגישה שהיא חייבת לעשות פעולה עכשיו, כי אחרת היא לא תוכל. כי הם בונים הגנה כזאת או אחרת ממשהו שמקבלים מסין או מרוסיה, אני לא יודע. אבל זה נראה כאילו יש חלון הזדמנויות צר. התחושה שלי זה שיש חלון הזדמנויות יותר צר, ולכן יש עניין לעשות פעולה, שוב, זה לא דברים שמגיעים לתקשורת בכלל, מצד ישראל או מצד ארצות הברית או מצד שניהם, וכל זה מתחבר למה שקורה עכשיו באיראן. זאת אומרת, התרחיש הכי סביר שאני רואה עכשיו, זה שהמהומות יתגברו, ואז תוך כמה זמן, זה יכול לקרוא יום, מחר, עוד שבוע, עוד שבועיים, אני לא יודע, יתחיל ירי על מפגינים, כי לא יהיה לה ברירה. ארצות הברית תתערב באמצעות הפצצה, ישראל כמובן תהיה יודעת, בכדי למנוע את ירי הטילים על ישראל תהיה תקיפה, למנוע את כל ירי הטילים על ישראל, וכך תפתח עוד סבב בין ישראל לאיראן, שאיראן הפעם מתכננת, היא גם אמרה את זה, שהיא לא תעשה מה שהיא עשתה פעם שעברה. היא מתכננת לראות את כל הטילים שלהם במכה אחת גדולה על ישראל, ולהפעיל אולי גם את חיזבאללה, ולהפעיל את החות'ים בבת אחת, שגם מתכוננים למכה, ואולי להפעיל נכסים שיש להם, נגיד בישראל או ביהודה ושומרון, במצב כזה. שוב, בעיניים שלי אין היגיון למהלך פתיחה איראני כזה, כי במקרה הכי טוב מה הם יכולו להרוויח? נגיד הם יפגעו בישראל קשה. אז הם יחטפו נורא קשה, ארצות הברית תחטיף להם גם, והמשטר עוד ככה נופל. זה שיהיה אירוע חיצוני, אני לא חושב שזה יקדם את המשטר מול המפגינים. המשטר באמת בצרה, כי אין להם מה לתת למפגינים כבעיה היא כלכלית. וכל ההצעות לתת להם ככה איקס כסף לחודש, קצת להוזיל את הלחם, לא מחזיקות. גם דווקא ראש הממשלה שלהם, שמדבר לפעמים קצת בהיגיון, הוא לא מצליח לעשות כלום, כנראה המועצה העליונה לא נותנת לו, והם ממש במצב בעייתי. המצב הכי בעייתי שלהם, שאני זוכר, וצריך לראות איך הוא מתגלגל. עכשיו, בשביל שתהיה הפיכה בפועל באיראן, צריך שגוף אלים עם אלימות יוכל לעשות את ההפיכה הזאת. וזה אומר שחלקים מהצבא צריכים לתמוך בהפיכה כזאת, ויכול להתפתח מלחמה בין צבא למהפכה, לכוחות המהפכה האיראנים. כי זה יכול מאוד להסתבך למיני מלחמת אזרחים קצרה כזאת, לא בדיוק אזרחים, בין הכוחות הצבאיים שלה. ואז גם נשאלת השאלה, נגיד המשטר ייפול, חלק מהמנהיגים יברחו לחו"ל, לא יודע. מי יהיה במקום? זה לא אומר שאם המשטר הזה ייפול, אז יהיה במקום דמוקרטיה. אולי. אז יכול לבוא סתם משטר צבאי. והמשטר הצבאי יכול להיות גם מאוד לא נחמד. אבל זה ספקולציות לאחר כך. בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד זה שהעניינים מתחממים בקצב הרבה יותר מהיר ממה שחשבתי, גם בזירה הפנימית האיראנית, וגם בקונפליקט האיראני-ישראלי, האיראני-אמריקאי. זה הדבר העיקרי שבשבילו עליתי לשידור. משהו שלא דיברתי עליו בכלל פעם שעברה, זה הנושא של חמאס. אמרתי כבר לפני שני שידורים, שחמאס יטופל על ידי ישראל זה ברור, אבל ישראל עדיף שזה הדבר הכי פחות דחוף, כי חיזבאללה ואיראן יותר דחופים. אבל אני חושב שישראל יש אור ירוק ברור לטפל בחמאס, גם בכל מקרה לטפל בחמאס, לא ניתן להם להישאר, וזה יגיע, לדעתי בחצי שנה הקרובה גם, אז גם זה יהיה חתיכת אירוע מסוים. יש בעלה גדולה בציבור, בחלק מהציבור ברשת, לגבי שאותו יש מלחמה עם איראן, והיא הולכת לעשות לנו להם מתקפת פתע וכאלה. ראיתי קריאות לגיוס מילואים דחוף, שלא יהיה 7 באוקטובר 2, אני לא יודע מה. אני לא חושב שזה הגיוני. אני אגיד את זה ככה. איראן, אם היא רוצה לעשות לנו מכה אמיתית ולהגן על עצמה, היא צריכה לפתוח במתקפה שתשתק לנו את חילות האוויר. נכון? הרי באמת מה שיכולים לעשות להם זה דברים שעושים חיל אוויר. אין לנו כלום מה לעשות מולם בלי חיל אוויר. אז אם איראן רוצה לתת מכה צבאית אמיתית, לא מכה להכניס, אלא מכה צבאית אמיתית, היא צריכה לפתוח במכה שתשתק לנו את חילות האוויר. ובמקביל גם תשתק לנו עד כמה שאפשר את מערכי ההגנה האווירים.
אם, אני אומר אם, אני לא יודע שיש, רוב הסיכויים שאין, אבל הכל יכול להיות. אם לאיראן יש כוחות בתוך ערביי ישראל, או בתוך ערביי יהודה ושומרון, או לא יודע מי, או כוחות, חיזבאללה כמובן יש, כן? או אחרים, שיכולים לבצע פריצה בישראל לשדות התעופה בצורה ממוקדת, ולהשבית אותה, זה יכול להיות מכה מאוד גדולה לישראל. ואם יש איום, זה היום הכי גדול. לזה ישראל צריכה לדאוג שלא יקרה. כי צריך לדעות, ב7 באוקטובר, הציבור עדיין לא מבין מה קרה ב7 באוקטובר, אבל ב7 באוקטובר זה התוכנית של חמאס, זה התוכנית הגדולה של איראן שלא קרתה, כי זה רק חמאס תקף. אבל חמאס היה אמור להגיע לבסיסי חיל אוויר, למזלנו הם לא הגיעו, הרבה פעמים יותר בגלל מזל משכל, ואם היו מגיעים, יכלו באמת להשבית לנו שדות תעופה, או לפגוע בהם מאוד קשה, וזה חמאס. אז זה הדבר היחיד שבאמת מפחיד ומטריד קצת. אני מאמין שישראל, מקווה, מאמין, שא' לאיראן אין את היכולת לעשות את זה בכלל, ואם יש, ישראל מספיק מתגבר את ההגנה על בסיסי חיל האוויר. אני מקווה. לא צריך בשביל זה לגייס את כל המילואים, אפשר לעשות הפקות לקחים ממה שהיה ב7 באוקטובר ולהגן יפה על בסיסי חיל האוויר. בהנחה שזה קורה, אז אני חושב שמאוד מוגבלים מה שהם יכולים לעשות. ולכן בקיצור, אני אומר, הדבר המרכזי בעיניי שמתחולל זה הפגנות באיראן, הם עולות הילוך, אנחנו לקראת ימים דרמטיים, שבועות דרמטיים להערכתי. אני מתקשה לראות איראן יוצאת מזה, בשלום בצורה פשוטה, אבל יכול להיות שהיא תצליח. מה שהיא תצטרך לעשות זה להפעיל אלימות קשה נגד מפגינים, כוחות הבסיס, ושארצות הברית תיתן לזה לקרות. כל עוד ארצות הברית תיתן לזה לקרות, זה באמת היה סיכוי סביר, זה מה שהיה קורה, והמחאה הייתה נופלת. אבל מכיוון שארצות הברית אמרה שהיא לא תיתן לזה לקרות, זה משנה פה את כל התמונה, וזה אומר שאו שתהיה שם הפיכה, או שתהיה שם אלימות כנגד מפגינים, ואז ארצות הברית כנראה תתערב, או שארצות הברית צריך להתערב כי האלימות נגד מפגינים, והצבא יעבור לצד של המפגינים, ויש שם מיני מלחמת אזרחים, או משהו כזה, ובמקביל יש להם את כל יכולת הירי הרקטי העצומה שלהם כנגד ישראל, שגם זה צריך לטופל על ידי ארצות הברית, ישראל לא שניהם. זה האירוע של החודש הקרוב, המרכזי שאני רואה, כשבכלל היינו לדעתי אמורים לפלוש ללבנון, או לתקוף את לבנון. אבל משהו פה השתבש בסדר זמנים. הכל מתבלגן, ואני לא מבין בדיוק לגמרי למה, אבל כנראה יש סיבות. כפי שתיארתי קודם. אז זהו, זה מה ש... דברים אני ממש על החדשות, על החדשות, על הסורסים שלי, שאני ככה קורא בכל מיני מקורות, כי דברים משתנים ממש כל הזמן. ועכשיו לא קרה שום דבר במיוחד מעניין. במקביל אגב בוונצואלה, ארצות הברית עושה עכשיו דבר כזה, שכל מכלית נפט שיוצאת מוונצואלה, היא משתלטת עליה, היא לוקחת אותה, היא מוכרת אותה במחיר שוק, אין סנקציות, אבל הכסף נשאר אצל ארצות הברית, והם יביאו אותו לקולומביה כשיהיה משטר מתאים, כשיהיה זמן מתאים. עוד אירוע מאוד מעניין שהיה היום, זה שספינה שיצאה מקולומביה תחת דגל גאנה, ובתכלס היא הייתה לרוסיה, נעצרה על ידי, היה מרדף אחריה, שהגיעה עד לאזור קרוב לאירופה אפילו, ונעצרה על ידי כוחות נאטו, אמריקאים ועוד כמה כוחות מאירופה, ומעניין מאוד מה היה שם, ומה הרוסים ניסו להוציא החוצה. הרבה אירועים מעניינים קורים, הרבה שינויים גדולים בעולם קורים בימים אלה, אירועים גדולים, ונראה, אני מקווה מאוד שאנחנו בימים דרמטיים לגבי איראן, זה נראה לי הרבה יותר סיכוי לזה מאשר מה שחשבתי לפני כמה ימים ממש, זאת אומרת, האירועים משתנים מהר. אז זה העדכון, תודה רבה שאתם מאזינים וצופים בחופרים לעומק, בלייב פייס. בואו תצטרפו לפודקאסט ה-120, זה פודקאסט היסטורי, יוצא דופן מצוין לדעתי, אני מרגיש אותו, אז ככה אני חושב. אשמח אם תאזינו, אז תודה רבה ולהתראות. ביי.